ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור, אבי. שמע, דוקטור אמיר אלמר אמר כאן משפטים על מנדלבליט, שכאילו... לא, הוא לא אמר, לא אמר מה שאני רציתי להגיד, ואני לא אגיד, אבל הוא אומר שיש כמה דברים לא ברורים עם, בהתנהלות, במימיקה שלו, בשפת הגוף שלו. הוא אומר שגם כשהוא שמע את ההקלטה של עמית סגל שפרסם את מה שפרסם בזמנו על המאפיה, ומחזיקים אותי בגרון, ומחזיקים אותי בחוסר אשמה וכל הדברים האלה, הוא אומר שכן, זה מתחבר למה בין מה שהוא שמע לבין מה שהוא רואה, יש קשר אדוק. פשוט... שמע, אני חושב שהרבה מאוד פסיכולוגים צריכים לדון, אני לא פסיכולוג, לדון באביחי מנדלבליט. אני חושב שאני מכיר אותו מגיל מאוד צעיר, ואני חושב שכדי לדון מהחזרה בתשובה שלו, הרי הוא היה חילוני, גמור, ו... וחזר בתשובה בצורה מאוד מאוד מסוימת, לא חזרה בתשובה רגילה, ולא יודע, אני לא בודק, אני הייתי בודק את האמונה שלו בשנים האחרונות. אני חושב שגם בענייני אמונה יש שם כל מיני סימני שאלה שצריך להסתכל עליהם, אבל אביחי מנדלבליט הוא אדם הכי חזק במדינה, הכי חלש במדינה. הכי חזק כי הכוח שניתן לו הוא בלתי מוגבל, הכי חלש כי בסופו של יום הוא ניצל את כוחו לרעה, בכדי להגן על עצמו מתפירת תיקים, בכדי להגן על עצמו מאלה שאחזו בגרונו. אז זהו, שהוא אולי הכי חלש בגלל זה, ברדוגו, שהוא נשחט והוא יודע שמי שיפתח עליו פה אני כבר... היא הנותנת, בן כן. אדם קרוב אצל עצמו, והקרבה אל עצמו היא זו שגרמה בעצם לנזק, איך הוא אמר? הוא בא להציל את העם היהודי, כן. הוא גרם נזק בלתי הפיך לעם היהודי, ולכן בסופו של יום, כשהוא התחשבן עם עצמו, כשהוא התחשבן עם חייו, אני חושב ש... איך אומרים, המאזן שלו יהיה שלילי. הדברים שהוא אמר שבוע שעבר בעצם מסמלים שאביחי מנדלבליט לא היה קשיר בשום שלב לקבל את התפקיד הזה. גם 7 השנים שלו שכרגע מסתיימות הם 7 שנים שיקחו עוד הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד שנים לתקן את מה שהוא עשה. בן אדם שבעצם עשה הפיכה שלטונית במדינת ישראל בכדי להציל את עצמו, ואחרי זה הוא אומר אני בא להציל את העם היהודי, את ה-DNA. דרך אגב, בהבנה שלי, אני לא פסיכולוג, קו ישיר הולך בין אביחי מנדלבליט ונפתלי בנט. גם זה בא להציל את הבחירות החמישיות וגרם נזק שבעיניי שנים רבות שני האנשים האלה, יכול להיות שגם נזקים בלתי הפיכים. יכול להיות שגם נזקים בלתי הפיכים, אבל איי, כולם מרוויחים בדרך. הילד לא ידעתי שקד מרוויחה בדרך. תשמע, הסיפור של הילד שקד שלא נפתח, הסיפור הזה של מתן היתר שם לחברים בפרשת לא ידעתי, הוא בעיניי סוגיה עצומה. זאת אומרת, היא מסבירה 1001 דברים שאנחנו רוצים להבין בתוך עצמנו למה הם קורים. אז הסוגיות האלה, החיבור הסוציולוגי, החיבור לקוח, לעתיני הכסף, לעתיני השלטון שנותן הטבה למקורבים, כמובן בלי ידיעה, אני שומע כל הזמן לא ידעתי, גם רזבובוב אתמול לא ידע. כן. אומרת, הכל... הוא הכל לא שקן. כן. כן, אבל יש הבדל בין $1,000 ללילה לבין הטבה של מאות מיליוני דולרים. מאות כן. מיליוני דולרים. ההטבת לא ידעתי, שים לב, זה עובר. דרך אגב, הוותמל הזה מתקדם, הוותמל, הוועדה לתכנון ובנייה, כן. מאשר את העסק מתקדם, פרשת פי גלילות הופכת להיות לזרוע נדלן, אלפי יחידות דיור נוספים, נדמה לי מ-10,000 ל-16,000, ולא ידענו, לא ידענו. אנחנו נמצאים בסיטואציה אחרת, אז אתה יכול, למה זה קשור? כי אביחי מנדלבליט,
הוא זה שהיה צריך את פרשת לא ידעתי לפתוח. אבל אנחנו יודעים שהמנכ״ל של איילת שקד, ושאיילת שקד היא החברה הטובה ביותר של אביחי מנדלבליט. תסתכל, כל השרים שהרימו יד או מחשבה על מערכת המשפט גמרו את עצמם בחוץ, חוץ מאחת, חוץ מאיילת שקד. למה? חיים רמון ודניאל פרידמן וכל שחקן וצחי הנגבי, כל שחקן שישב שם קיבל בראש, חוץ מאיילת שקד. אמיר אוחנה? אמיר אוחנה, אתה עושה, כל שחקן. ברדוגו, אני יכול משהו, סיפור? יכול סיפור? צהבהב, על מה זה חביב? סיפור אחלה חביב, שיחזק את הגישה שלך. ואולי לא, אתה יודע מה? אולי לא. תקשיב, יום חמישי שעבר, אירוע באמת ברוב עם ועדה ובמקלות עם, כולל שבע ברכות. מתחתן אחד האנשים הכי חביבים בגיל טיפה, אתה יודע, ככה מתקדם. הכי חביבים בביצת שמואל. בסדר? אוקיי. אולם מרכז הארץ, פריים טיים. מאות מוזמנים. יצא מה שיצא, ומי שישב בשולחן הסמוך, תשים לב לרשימה. איילת שקד, ניר אורבך, מתן כהנה, עידית סילמן ועוד כל מיני עסקנים. שולחן, אבירים יפהפה. ברדוגו, עדות של נוכחים. כמעט ולא היה אדם אחד שהתייחס לנוכחות של ארבעה שרים באירוע כל כך משמח. לא ניגשו אליהם, לא הצטלמו איתם, לא סלפי, לא ברכו אותם, שום דבר. התחילה נשאלת השאלה, מדוע הוזמנו? התעלמו מהם לחלוטין. הוזמנו כי הבחור הוא בחור מאוד מאוד רציני, הוא מאוד מאוד טוב, הוא מאוד מאוד מקובל, והוא לא מחק. מה זה קשור? ולא מחק שנים של קשרים עם המפלגה, שהוא, אתה יודע, קשור אליה, אני לא יודע אם הוא חבר בה, אבל הוא קשור אליה. אבל ברדוגו, ומי שישב שם, וזה לא אנשים שרחוקים ממני, זה אנשים הכי קרובים אליי, הכי הכי קרובים אליי, אף אחד לא ניגש אליה, אף אחד לא ביקש אפילו איזה רבע סלפי עם אף אחד מהם. ראינו בסקרים, שאתה יודע, אני לא מחזיק מהם, אבל במגמות שלהם כן, שהיא השרה הכי הכי לא מוערכת. אפילו אביגדור ליברמן כבר בכמה אחוזים מעליה. ועכשיו אתה יודע, היא אומרת מדוע הימין, איך אומרים, מבקר אותה, בסדר? היא אומרת תוקף, מדוע הימין מבקר אותה? תקשיבי, מה? באמת את חושבת שהבלוף הזה לא מתגלה? הרי היא סיפרה להרבה מאוד אנשים, אני אעשה הכל שיאיר לפיד לא יהיה. שבוע שעבר אמרה אני אעשה שיאיר לפיד יהיה. בסוף הציבור קולט את זה. למה מתמקדים בה? כי היא אם כל יצירת הממשלה הזו. היא אם כל יצירת הממשלה, כי אביחי מנדלבליט, שאיתו התחלנו לדבר, הוא אב כל הממשלה הזאת. התמונה שלו מצלם את שולחן הממשלה ביום השבעת הממשלה, okay, הוא לא עושר וחיוכים, okay. מסבירה מי האם ומי האב. והאם והאב פה הם האנשים האלה, השניים האלה, אביחי מנדלבליט ואיילת שקד. מי שחושב הפסד במועד א' של הבחירות לא כרוך באותה חיבור, טועה. את הימין החדש הקימה איילת שקד, הקימו איילת שקד ונפתלי בנט, אך ורק מתוך הידיעה וההבנה שנפתלי בנט קיבל מאיילת שקד, שקיבלה מאביחי מנדלבליט, שתיק החשדות של נתניהו כל כך קשה, שהוא חייב להפסיד את הבחירות והוא יפסיד, ולכן הם הקימו את זה. דרך אגב, גם בכירי הכותבים של הציונות הדתית אז, האלה שאחר כך ביקשו מנתניהו לתת מה שנקרא עסקת טיעון, לעשות עסקת טיעון, גם בכירי הכותבים היו אלה שתמכו. אני לא אמכוב בשמם, לא רוצה להתחיל איתם היום קטטה, אני בקטטה איתם מספיק ארוכה, אבל חלקם נפגשו עם בנט לפני הקמת המפלגה היא. אני הייתי שם כצופה מהצד אל תוך כל האירוע הזה, והם נתנו להם את אותו קשר. מי שרוצה להבין למה הטרללת של מדינת ישראל קיימת, היא מתחילה ונגמרת באותו יום שנתניהו עשה את הטעות הגדולה. דרך אגב,
בהמלצה של מי שהיום מזכיר הממשלה, שלום שלמה, כן. בתרגיל פוליטי למנות את הילד שקד לשרת המשפטים. כן. חיבור החיבורים הנוראי שגרם לחיבור שלה. יונה, הוא לא פרייר השלום שלמה הזה. לא, מהאנשים הפוליטיים המתוחכמים ביותר שקיימים במערכת. תזכור, הייתי מזכיר לך אותו לאורך... רוצה סקופ? רוצה סקופ? ענק? אני מלי ולסקופים, אתה עיתונאי. אני אתן לך. נו. לפני כמה קדנציות, מרים לי טלפון בחור בשם שלום שלמה. הנה, אני חושף את זה בפעם הראשונה. בוא נאמר לדעתי 10 שנים, משהו כזה. מתקשר אליי ואומר לי, אתה יודע מה? לא, אני לא מספר את זה, כי זה קשור בנתניהו. לא, לא, אני לא מספר. זה קשור בנתניהו ובהצעה ובכל הדברים האלה. אבל הוא זה שהתחנן. אבל לא, לא, אני לא רוצה ל... כן, ברדוגו, אני לא קוטע אותך, סליחה. כן. אז בואו נשים את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. אנחנו נמצאים בהפיכה שלטונית. אני לא יודע מה שקורה בתוך המסגרות הפנימיות של ימינה ומה הם ישבו שם או לא ישבו שם. אני יודע דבר אחד, שישראל משלמת את מחיר החיבור של התקשורת עם סלאח א-דין, עם הילד שקד, עם נפתלי בנט, הציבור הישראלי משלם. ובוא נשים על השולחן, בנימין נתניהו לא רק שלא חף מטעויות, עשה מיליון טעויות. הסביבה שסביב נתניהו עשתה טעויות רבות, והוליכה גם את הליכודניקים בכחש וגם את עצמם בכחש, אבל זה לא משנה את העניין, כי יש הבדל בין תקלות לבין מה שנקרא שינוי מהות. ולכן כל מה שקורה היום בסיפור הזה, ותראה, אי אפשר לנתק מכל הסיפור הזה את אלקין וגדעון סער. אנחנו צריכים לשים, אנחנו בזמן האחרון... אתה מסכים איתי שזאת המפלגה הכי מושחתת שיש היום בפוליטיקה הישראלית? אני לא יודע מושחתת, כי זה לוקח אותנו למקומות אחרים, ולכן אני מתעלם רגע אחד מהמילה הזו, אבל זו המפלגה הכי מסוכנת היום שיש לנו בתוך המערכת. למה מסוכנת? כי תראה רק את ההתפטרות של מנכ״ל משרד החינוך. בעצם הוא מדבר על תרללת. תראה, אין דבר יותר קדוש מאשר נכדנו, נכדיך, ילדיי, ילדינו. אין דבר יותר קדוש מהילדים. ואין קדושה ליהודים ולאנשים שחיים בישראל מאשר הילדים. והנה אתה רואה שאלה שהופקדו לטפל בילדינו, קורא להם מטורללים, מנכ״ל משרד החינוך. עכשיו, איפה... באירוע הקריטי ביותר, שאנחנו נמצאים במלחמה, במלחמת, בפנדמיה הכי גדולה שקיימת בעולם, ואנחנו נמצאים בתוכה עם החיסונים, והנה הוא קורא להם מטורללים. תקשיב, זה בלתי נתפס. זה תת-אלוף במילואים, זה אחד שהיה סגן ראש המל"ל. אני לא מעניין אותי, יכול להיות גם... לא, זה לא איזה מישהו מהרחוב. כן, לא. שמע, הוא מנכ״ל, היה סגן ראש המל"ל. זה לא קראה. אביר קארה. לא, אביר קארה, אתה יודע, אני לא נכנס לעניין, כל אחד עושה את הכיוון שלו, זה לא משנה, אבל יושב בן אדם שמופקד על גורל ילדינו, על גורל הבריאות שלהם, ואומר שהעסק מתעסק, מנוהל בצורה מטורללת. זאת אומרת, איפה אנחנו נמצאים? זאת אומרת, איפה אנחנו יכולים לשים את ילדינו? איך אני יכול לשלוח אותה ילדה לבית הספר? הבוקר, כשעושים שם את מבצע החיסונים, כן עושים, לא עושים, כשאנחנו נמצאים באמצע מלחמה. ותחשוב, באמצע מלחמה, אחד מהמחתים הבכירים ביותר, שמופקד על הילדים שלנו, אומר, חברים, אני נוטש את המערכה, כי פה למעלה הפקודות לא מקוימות, ומסכנות את ילדינו. עכשיו, זה, ואחרי זה עוד מביאים אחד נורווגי, כן? שנכנס בחוק הנורווגי, שיהיה סגן שר, שמה הוא יעשה שם, סגן השר הזה, אדון הלוי, מאלת, מה הוא יעשה שם? מה, הוא יגן על הילדים שלנו? תראה, 6 מנדטים עם בעצם, אני לא יודע, 15-20 מינויים, כל אחד מהם מביא איתו שני אנשים נוספים, שני אנשי אמון, אחד נהג, אחד... עוזר, אחרי זה מזכירות, אחרי זה לשכות,
אחרי זה מינויים. ברדוגו מקום 14 בתקווה לבנה הולך להחליף את יגאל סלוביק עכשיו כמנכ״ל. בסדר, אז הוא הולך להחליף. אבל אנחנו נמצאים, אבל תראה, הבכי והנהי שלנו, הוא לא בא להסביר שיש בכי ונהי, בכי ונהי. זה לא, זה פשוט לתאר מציאות, כי אתה מסתכל ואתה רואה שמסביב, איך אומרים, העסק שותק. העסק שותק, העסק שקט, שום דבר, אין מחדל של שקריו של נפתלי בנט, כולל בשקרים של הילדים האלה שמתו לכאורה בלונדון, כולל היציאה שלו בלי סקור לאבו דאבי, כולל הכל, ואתה יודע, הוא אומר, אל תטוסו, העולם הופך להיות אדום, אז הוא טס, ויאיר לפיד טס, ומתוך 28 שרי וסגני שרי הממשלה, 21 טסים, מתי הטיסה? יש לנו אנשים עם לונג קוביד, עשרות אלפי ישראלים, אני מקבל את זה כל יום לתוכנית הרדיו שלי בגלי צה"ל, לקו בלונג קוביד הזה, ואיפה? Okay. אני מחכה היום בערב, דרך אגב בערב, לשמוע את הילד שקט, אומרת לנו להכיל את המתים. בואו נכיל עוד מתים. בואו נקיים את המצווה היהודית להגן על התקציב ונזכיר את החיים. זה המצווה היהודית בבית המצרה של ימינה. יום טוב. תודה רבה. אני רואה שהסיפור סביב שאשא ביטון והחשה עושה גלים ברשת. עושה גלים זה טוב. בעיקר מה שסיפרתי כאן בקשר לאותה הודעה שהיא הוציאה, לא היה ולא נברא, גם אם הם מגששים סביבי, אני לא משחקת את המשחקים האלה, אני יש את המחנה הלאומי, ובטח לא אתן יד לממשלת מיעוט, בטח לא אתן יד, בטח לא אתן יד לממשלת מיעוט הנתמכת על ידי מפלגות אנטי-ציוניות. השרה שאשא ביטון, נובמבר 2019, בטח לא אתן יד, לא היה ולא נברא, גם אם הם מגששים סביבי. בסוגריים, אני ממש מבוקשת בזירה הפוליטית, אני אשת המחנה הלאומי, ובטח לא אתן יד לממשלת מיעוט הנתמכת על ידי מפלגות אנטי-ציוניות. עכשיו, באמת, אין לי כוח לצאת מכתב ההתפטרות של המנכ״ל, אבל הוא אותנטי ככל הנראה. ולפי הדיווחים שככה אני אוסף ואנשינו, מיטב אנשינו במערכת אוספים, אז רגע, מה כתוב כאן? אז ככה, הוא הכין לפני שבוע מנכ״ל משרד החינוך את מכתב ההתפטרות, והוא אמר לה, תחליט אם אתה את רוצה לקבל אותו ממני. ועל פי אנשים שיודעים מה שקורה בתוך משרד החינוך, ועשו כמה טלפונים גם הבוקר, אז היא החליטה להוציא לו מכתב כשהיא הבינה שזה ממש הולך לקרות כל רגע. אז כאילו גם את טיפת הכבוד את לא רוצה לתת לו, מה? כאילו, אתם לא מסכימים, אתם לא זה, לא מסתדרים, את יש לך את ההשקפות שלך באמת שאני מתקשה להבין, אבל בסוף תני לבן אדם להתפטר. יש מכתב עם תאריך, 5 בדצמבר. טוב.